מעשה ברב אחד, שלא היה לו בנים. אחר כך היה לו בן יחיד, וגידל אותו, והשיא אותו. והיה יושב בעלייה, ולמד כדרך אצל הגבירים. והיה לומד ומתפלל תמיד. רק שהיה מרגיש בעצמו, שחסר לו איזה חיסרון. ואינו יודע מהו. ולא היה מרגיש טעם בלימודו ובתפילתו. וסיפר לפני שני אנשים בני הנעורים, ונתנו לו עצה שהיא... סע לאותו צדיק. ואותו בן הנעל עשה מצווה שבאה על ידה לבחינת מאור הקטן. והלך אותו הבן יחיד, וסיפר לאביו באשר שאינו מרגיש טעם בעבודתו כנ"ל, וחסר לו, ואינו יודע מהו. וכן הוא רוצה לנסוע לאותו צדיק. וישיב לו אביו, איך אתה בא לנסוע אליו? הלא אתה למדן יותר ממנו, מיוחס יותר ממנו. לא נאה לך לנסוע אליו, קלך מדרך זו. עד שמנע אותו לנסוע, וחזר ללימודו. ושוב הרגיש חיסרון, כנ"ל. והתייעץ שוב עם אותן האנשים הנ"ל, ויעצו אותו כמקודם. לנסוע לצדיק. ושוב הלך לאביו, והיטה אותו אביו ומנע אותו כנ"ל. וכן היה כמה פעמים. והבן הנ"ל היה מרגיש שחסר לו, והיה מתגעגע מאוד למלות חסרונו, ולא ידע מהו כנ"ל. ובא עוד לאביו והפציר בו, עד שהוכרח אביו לנסוע עמו, כי לא רצה להניח אותו לנסוע לבדו, מחמת שהיה בן יחיד. ואמר לו אביו, הלא תראה שאסע עמך והראה לך שהם בו ממש. ואסרו המרכבה ונסעו. אמר לו אביו, בזה אנסה. אם יתנהג בסדר הוא מן השמיים, ואם לאו אינו מן השמיים, ונחזור. ונסעו, ובאו אל גשר קטן. ונפל סוס אחד והמרכבה נתהפכה וכמעט נטבעו. אמר לו אביו, ראה שאינו מתנהג כסדר, ואין הנסיעה מן השמיים. וחזרו. וחזר הבן ללימודו, ושוב ראה חיסרון שחסר לו, ואינו יודע. וחזר והפציר באביו כנ"ל. והוכרח לנסוע עמו שנית, וכשנסעו, העמיד אביו הניסיון כבראשונה. אם התנהג כסדר. ונזדמן שהיו נוסעים ונשברו שתי הידות, שקורן אקסין. ואמר לו אביו, ראה שאינו מתנהג לנו לנסוע. כי האם זה הדרך הטבע, שהשתברו שני האקסים? וחזרו. וחזר הבן הנ"ל לדרכו כנ"ל, היינו ללימודו וכו כנ"ל. ושוב הרגיש החיסרון כנ"ל, ואנשים יעצו אותו לנסוע. וחזר לאביו והפציר אותו כנ"ל, והוכרח לנסוע עמו עוד, ואמר לו הבן, שלא נעמוד עוד על ניסיון כזה, כי זה דרך הטבע, שנופל סוס לפעמים, או שנשתברין האקסין. אם לא, שיהיה איזה דבר מורגש מאוד. ונסעו, ובאו לקרצ'מה אכסניה ללון. ומצאו שם סוחר, והתחיל לספר עמו כדרך הסוחרים. ולא גילו לו שהם נוסעים לשם, כי הרב היה מתבייש בעצמו לומר שנוסע לאותו הצדיק. והיו מדברים מעסקי העולם, עד שבסיבוב הדברים הגיעו לספר מצדיקים, היכן נמצאים צדיקים. וסיפר להם ששם נמצא צדיק, ושם, ושם. והתחילו הם לדבר מהצדיק שנסעו אליו. השיב להם, זה? בלשון תמה. הלא קל הוא, כי אני נוסע עכשיו ממנו, ואני הייתי שם שהיה עובר עבירה. ענה אביו ואמר לבנו, הראית בני? מה שזה הסוחר מספר לפי תומו? והלא הוא נוסע משם. וחזרו לביתם, ונפטר אותו הבן. ובא בחלום לרב הנ"ל אביו, וראה אותו שהיה עומד בכעס גדול, ושאל אותו, למה אתה בכעס כל כך? והשיב לו שהיא, סע לאותו צדיק כנ"ל, והוא יגיד לך על מה אני בכעס. והקיץ, ואמר ש... מקרה הוא. אחר כך חלם לו עוד כנ"ל, ואמר שהוא גם כן חלום שווא, וכן עד 3 פעמים, והבין, הלא דבר הוא. ונסע לשם. ופגע בהדרך את הסוחר שפגע מקודם בעת שנסע עם בנו, והכיר אותו, ואמר לו, הלא אתה הוא שראיתיך באותו הקרצ'מה? והשיב לו, בוודאי ראית אותי. ופתח פיו ואמר לו, אם תרצה, יהיה בולע אותך. אמר לו, מה אתה מדבר? השיב לו, זכור אתה, כשנסעת עם בנך, ובתחילה נפל סוס על הגשר וחזרת. אחר כך נשברו הכיסין. אחר כך פגעת בי ואמרתי לך שהוא קל, ומאחר שפטרתי אותו, את בנך עכשיו אתה רשאי לנסוע. כי הוא היה בחינת מאור הקטן, והצדיק הנ"ל הוא בחינת מאור הגדול. ואם היו מתוועדים יחד, היה במשיח. וכיוון שפטרתי אותו, אתה רשאי לנסוע. ובתוך דבריו נעלם, ולא היה לו עם מי לדבר.
ונסע הרב אל הצדיק וצעק, חבל! חבל! חבל על דאבדין ולה משתכחין! אוטוטו נוסע אליו,